תראה אהובה, היא נקודה מופלאה מהפרשה, חייבים, אבל חייבים לקחת את זה איתנו. חם נכנס לאוהל, רואה את אבא שלו שיכור, עירום, מבוזה, על המיטה, זרוק. אומר, זה הצדיק שכל כך חיבדתי אותו, זה האבא המורם מעם, איש צדיק תמים היה בדורותיו. רץ החוצה, מלגלג על אביו ומספר, שם ויפת, בואו תראו איך אבא נראה. שם ויפת לא לוקחים את הדברים כמו שהוא רואה. הם ביראת כבוד, מסובבים את פניהם, הולכים אחורנית, מניחים על אבא את הסמלה, וערוות אביהם לא ראו. כל אחד ואחד מאיתנו מצווה על כבד אביך ואת אמך. יש פעמים שההורים, יש בהם מריבה בבית. יש רגעים אפילו על שולחן שבת, באיזשהו מקום, כיפופי ידיים בין אבא ואמא. דברים קטנוניים, ילדותיים. האדם צריך באותו רגע, ערוות אביהם לא ראו, קח את הרגליים, תסתלק מהמקום. זה לא המקום שלך. אל תעמוד במקום שהאדם איבד את השליטה על עצמו. הוא כועס, הוא מתפרץ, היא צועקת, חלילה מקללת. קח את הרגליים, תברח מהבית. למה? תצרף לשם ויפת, וערוות אביהם לא ראו. את החלק החלש שבו, אל תראה. כשתדע, כל סיבת היותך, סיבת היותך בעולם זה בזכות ההורים שלך. ואלוקים קנאי מאוד לבן אדם שיכבד את ההורים שלו. נכון, יש רגעים קשים, אבל הרגעים האלה לא אמורים לצבוע את כל התמונה. התמונה היא אחרת, זה אבא ואמא שאוהבים אותך ונלחמים בשבילך ולחמו. אם חס וחלילה היית בין החטופים או החטופות, היו קוראים את העולם בשביל להביא אותך. אין אדם בעולם שאוהב אותך יותר מאבא ואמא. לכן התורה הקדושה אומרת לך, אל תצמד לחם. חם אבי כנען הוא ארור, מקולל. אתה תהיה כמו שם ויפת, ערוות אביהם לא ראו. פגשתי השבוע חבר, בשכונה שלנו, אמא שלו אלמנה גרה. אמרתי לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, באתי לבקר את היולדת. אמרתי לו, איזה יולדת? הוא אומר לי, אמא שלי. אמא שלך בת 80, מה יולדת? הוא אומר, כן, היום יש לי יום הולדת, הוא נולד בראש חודש חשוון, והוא רוצה לבקר את היולדת, זאת אמא שלו, ילדה אותו לפני 58 שנה. אז הוא בא עם פרחים, ועם מכתב יפה, ועם מתנה, אמא היקרה בעולם. אמרתי, תראה, איזה אדם מופעלה, איזה אדם... הוא אומר לי, תקשיב טוב, הורים מבוגרים, אמא אלמנה לבד בבית, יש יום שלם עובר, אף אחד לא נוקש בדלת. זה בית שהיה נפתח ונסגר בלא הפסקה, ילדים, נכדים, תנועה. אבא נפטר, אמא האלמנות, הזקנה. עובר ימים שאדם שהם לא נוקשים בדלת, שאדם לא נוקש בדלת, אז קורא לאדם מבוגר, כמו שאדם מצפה לצלצול טלפון, לזמזום ברגל, אז כאילו הוא שומע את הטלפון, הוא כאילו הוא מרגיש רטט בכיס, הם כאילו שומעים קולות של מישהו דופק בדלת. יכול להיות שהשכן ירד במדרגות וזרק את המפתחות, נפל לא מפתחות במדרגות. הוא נדמה לאמא שזה רע של מישהו לוקש, אולי מישהו לוקש בדלת. עוד פעם רצים לקוקר, מסתכלים מי הגיע. כל כך שהם צמאון לפגוש בני אדם, לשמוע את הרע של הנקישות. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אין קנאי בעולם יותר מהקדוש ברוך הוא לכבוד של אבא ואמא. אין! ותדעו לכם, הקדוש ברוך הוא מבטיח לאדם אריכות ימים. הימים הכי טובים שבעולם מחכים לך. תעשה את זה למען ההורים שלך, גם הילדים שלך יעשו בשבילך, וגם הנכדים שלך יעשו עבור הילדים שלך. ומי כמוך יותר בעולם אוהב את ילדיך. שבת שלום ומבורך.